התקופה שלנו זו תקופה שידוע, וכולנו רואים את זה, היצר נלחם בעוצמות בלתי רגילות. אולי יגלו לנו שמבריאת העולם לא היה כזה דבר. וזה נקרא הדור של העקבתא דמשיחא. הרבה פעמים אנחנו מגיעים למצבים שאנחנו חסרי אונים בתוכם. בכל מיני בחינות. לפעמים זה בבחינה של מועקה נפשית, לפעמים בבחינת בלבול במחשבה, לפעמים תוקף של היצר בעוצמה מאוד גדולה. עד שלמעשה אנחנו מגיעים למצב שאנחנו ממש חסרי אונים, לא יכולים לעשות שום דבר. מה עושים במצב כזה? אומר רבנו, במצב הזה זה צעקת הלב. צעקה שבאה מעומק הלב לקדוש ברוך הוא, ומהות התוכן של הצעקה, גם אם אומרים או לא אומרים, שזה תהיה כוונה והמחשבה. להגיד לקדוש ברוך הוא, רק אתה יכול להוציא אותי. אני נמצא במקום כזה שאין לי שום אפשרות לעשות שום דבר, רק הישועה שלך. וברוך השם שאנחנו רואים שברגע שאדם זוכה להגיע לצעקה הזאת, הוא יכול להפוך את כל החיים שלו ברגע אחד. כל החיים של האדם מתהפך. ובתקופה האחרונה סיפרו לי כמה אנשים שהיו במצבים כאלה, בכל מיני בחינות, היו במצבים מאוד מאוד חריפים ועוצמתיים, לקודים, ממש במלכודת, בבחינה שאי אפשר לצאת, אבל הם זכו. היה להם זכות, הם צעקו צעקה עמוקה מעומק הלב, וממש ראו תוך זמן קצר את כל הישועות בניסים מופלאים, איך שזה קורה להם. לכן, שנזכור, עכשיו עובר על עם ישראל מה שעובר בכלל ובפרט, בכל מה שעובר עכשיו, עם כל הניסיונות, סוגרים אותנו וכן הלאה. אבל כל סגר, צריך לדעת, סוגרים אותנו פה, פותחים למעלה. נפתחים עוד פתחים ועוד שערים. כל הסגרים האלה זה רק פתיחה, זה לא באמת סגירה. זה סגירה בגשמיות, ברוחניות, רק דברים נפתחים. וכאשר אנחנו מגיעים למצב של החוסר אונים, צריך לזכור את מה שרבנו אומר, העיקר זה צעקת הלב. צעקה שבאה מעומק הלב, והכל מתהפך לטובה.